ערב טוב, פרשת השבוע, ויחי יעקב אל מצרים. אנחנו בפרשה הזו מסיימים את ספר בראשית. בעזרת השם, אחר כך נתחיל את ספר שמות. הפרשה הזו מסיימת בספר בראשית, בארבע פרשיות האחרונות, ארבע, חמש פרשיות, התורה מדברת על יעקב ובנה, כל מעשה יעקב וכל מה שקרה ליעקב. הפרשה הזו מסיימת את יעקב אבינו. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. התורה כאן בא אומרת לנו, יעקב אבינו בפרשה הזו, התורה מספרת שהוא נפטר. בן כמה הוא היה? אז התורה אומרת, יעקב, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה, 140 שנים. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אומרים, יוסף, אבא שלו גידל, הוא היה אצל אבא שלו כמה שנים, יוסף? בן כמה שנים יוסף עזב את אבא שלו? לא, הוא עזב את אבא, באיזה גיל הוא היה שהוא עזב את אבא שלו? 17. אז יוסף גדל אצל אבא שלו 17 שנים. את ה-17 שנים יוסף החזיר לאבא שלו. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. גדלתי אצלך 17 שנה, גדלתי, זה, לא. עכשיו, רציתי לעמוד על הנקודה הזו, אתה לא אומר, ויהי עם יעקב שני חייו 7 שנים, ו-40 ומעט עד שנה. יעקב אבינו, התורה אומרת שהוא חי כמה שנים? 147 שנים. הדבר מעניין מאוד, האבות הקדושים היו צריכים לחיות כולם 180 שנה. החיים שלהם היה כמו יצחק, ב-180 שנה, 10 פעמים חי, 180 שנה. וזה באמת מי זכה? יצחק. יצחק באמת זכה לזכות, חי 180... מה? מה אתה אומר, דבר בקורונה? למה הוא זכה? בוא נראה למה הם לא זכו עכשיו, אני אגיד לך, תבין למה הוא זכה. אברהם אבינו, כמה שנים חי? 170 חי. נלקח ממנו 5 שנים. עכשיו תשאל, למה לקחו ממנו? למה לקחו לאברהם אבינו 5 שנים? כי התורה אומרת שכתוב, הקדוש הוא אמר לו, אתה תיקבר בשיבה טובה. הוא אמר לו, ואחר כך, מה זה שיבה טובה? אדם שרואה שהילדים, הנכדים שלו הולכים בדרך השם. אברהם אבינו, עשיו, ולא בגיל, הוא לא, בגיל 15 התחיל עשיו לצאת את תרבות רעה. באיזה גיל היה אברהם אבינו כשעשיו נפטר בגיל 15? שלא ירעד עשיו יוצא לתרבות רעה, נלקח ממנו 5 שנים. זאת אומרת, עדיף לאדם לא נשאל, 5 שנים לקחת, שלא יראה את הבן שלו, הנכד שלו, הולך לתרבות רעה. אז אצל אברהם זה מובן. השאלה הגדולה, אז למה יעקב רק 147 שנים, כמו שאנחנו נקרא בשבת בתורה, ויחי יעקב בארץ מצרים, 17 שנה, ויהי ימי יעקב, שני חייו, 7 שנים, 40 שנה ומאת שנה. ההסבר הוא כזה, רבותיי, דבר מאוד מאוד מעניין, זה פלא פלאים. יעקב אבינו, כשהגיע למצרים, יוסף אמר לו, אבא, אני אקח אותך לפרעה. זה ככה נהוג. יעקב אבינו בא מארץ כנען, אף על פי שהוא היה אדם מכובד, היה כמו מלך במצרים, אבל אתה בא למדינה אחרת, אתה צריך ללכת למלך, ללכת למלך. ובאמת, יעקב, יוסף לקח את אבא שלו, לאיפה? לפרעה. כתוב כך בתורה. ויאמר פרעה אל יוסף לאמור, אביך ואחיך באו, ארץ אמרו אותך, ובאמת, ויבא יוסף את יעקב אביו, ויעמידהו לפני פרעה. יוסף הביא את יעקב, העמיד אותו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה, הוא ברך אותו, במה הוא ברך אותו? שהנילוס יעלה וישקה את ארץ כנען, במצרים לא יורד גשם, כמו בהרבה ארצות, אבל הנילוס משקה אותם, זה מהברכה של יעקב, יש שם נילוס, זה משקה את כל מצרים. ואומרים עוד ברכה, הוא ברך אותו, שבארץ מצרים ייפסק הרעב, וזה נפסק. היה רק שנתיים, בארץ, לא היה. במפגש הראשון, שני מלכים נפגשים ביחד. פרעה מלך מצרים. יעקב אבינו היה מלך בארץ כנען. ידעו, הוא בא עכשיו. שני מלכים נפגשים. רבותיי, שני מלכים שנפגשים, מה הם מדברים ביניהם? מה ידברו ביניהם? הדבר הראשון, מה אומרים? אומרים, יכולים לדבר, אני יודע, כל אחד על המדינה שלו, על זה שלו, פוליטיקה. הפלא פלאים, תראו מה פרעה שואל את יעקב, שהשאלה היא לא במקומה. ויאמר פרעה אל יעקב, כמה? הוא עד הטעם, הוא כזה בצועק כזה, כמה? ימי שניך איך? איזה שאלה זו? יעקב בא לראות את פרעה המלך, השאלה הראשונה שואל ככה, בקושיה כזו, כמה ימי שניך? מר כמה אתה?
מה אתם, איזו שאלה זו, בן כמה אתה? אתם יודעים שהזקנים לא אוהבים, שואלים אותם בן כמה אתה. הזקנים לא אוהבים, הצעירים כן. זקן, תשאל אותו, לא יגיד, גם גבל לך, לא יגיד לך בדיוק כמה. תגיד לו, מה אתה? מה אתה עושה, הנה רע? מה מפריע לך? הזקנים לא אוהבים. אז מה אתה שואל אותו שאלה? עוד מלך? תשמע, המלך הזה, כמה שתגיד, אבל שאלה כזו לא שואלים. מה יעקב עונה לו? יעקב עונה לו, ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה. אני בסך הכל 130 שנה. ימי שני מגוריי בין 130 שנה. אבל תשמע לך עוד דבר, הוא ממשיך. מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו עד ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. פה יעקב אבינו בא שאומר לו כביכול, הוא עונה לו, בן כמה אני. אתה כביכול אתה שואל, כנראה השאלה שלך, היא אומרת משהו, זה לא שאלה. אומר לו יעקב, פרעה שואל אותו, תראה, אתה נראה לי יותר מדי זקן בגיל שלך, יותר מדי זקן. אתה נראה כזה תשוש כזה, זקן כזה, לא מתאים. אומר, תגיד לי, בן כמה אתה? בן כמה אתה שאתה כל כך נראה זקן? אתה נראה אדם, אני יודע, אתה נראה הרבה הרבה יותר זקן. אז הוא אומר לו, אני אענה לך, אתה צודק. אני באמת לא נראה טוב, אבל למה אני לא נראה טוב? והיום אומר יעקב פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה בסך הכל. אבל תדע לך, החיים שלי לא היו חיים שקטים. זה לא כמו שאתה אצל הסבא שלי אברהם ויצחק, שהם חיים בשקט. החיים היו קשים מאוד, ימי מעט ורעים. חייתי מעט, אבל החיים היו רעים. היו ימי שני חיי, ולא הסיקו את ימי שני חיי אבותיי. לא הגעתי לחיים. למה? עברתי צרות רבות. עברתי עם אחי עשיו, כמה פעמים היה לי מלחמה. אחר כך עם לבן, חמיר, לקחתי לו 4 בנות. מה הוא לא רצה לעשות? הוא רצה להרוג אותי. אחר כך חזרתי, היה לי צרות עם שמעון ולוי בשכם. עוד פעם חזרתי עשיו. ואחר כך נעלם לי הבן האהוב שלי, יוסף, 20 השנים, הימים שלי היו רעים. ולא הגיעו. יעקב מתלונן פה. הוא אומר, מעט ורעים ימי שנותיי. חז"ל אומרים שיש פה תביעה גדולה על יעקב. למה אתה מתלונן? למה אתה אומר מעט? למה אתה מתלונן? אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. תודה לקדוש ברוך הוא, במה אני אתן לך? תראה, ברוך השם, יעקב, היית מלחמות גדולות. הבנת? ברוך השם, ניצחת, תודה רבה, ניצחת את עשיו. עשיתי לו 2 תרגילים כביכול, עברת את הכל בשלום. מלבן יצאת בשלום. הבנת? עם המלאך ניצחת את המלאך. עם שכם יצאתם גם בשלום. וברוך השם, גם, ברוך השם, הגעת ומצאת גם את מי? יוסף הגיע, אז מה אתה מתלונן? אתם יודעים, אמר הקדוש ברוך הוא, בגלל שהתלוננת, כל מילה שאמרת, אני מוריד לך 1 שנה. כל מילה. היית צריך לחיות גם 180, כל מילה מורידים לך 1 שנה. בוא נעשה חשבון, כמה מילים יעקב אומר. ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה, מעט ורעים, היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי מימי מגוריהם. יעקב חסר לו להגיע ל-180 שנה, 33 שנים. עכשיו, אמרנו כל מילה שיעקב אמר, הורידו לו 1 שנה. אני ספרתי בפסוק הזה, ויאמר יעקב, יש 25 מילים. תעשה חשבון, ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה, מעט ורעים, היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי, זה 25. אז למה הוריד לו 33? מאיפה נגנב עוד 8 מילים? תראו, פלא פלאים, דבר שמאוד מעניין. הוא אומר, גם על השאלה של פרעה הורידו לו. 8 מילים, 8 שנים, זה השאלה של פרעה. כתוב, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך, זה 8 מילים. את השאלה, גם הורידו, השאלה טוב. הוא באמת שהוא התלונן, זה מובן. אבל מהו השם שפרעה שאל? גם את זה מורידים? גם את זה? תראו מה זה, את קדוש ברוך הוא מתקדק, למה? הייתה תביעה על יעקב. למה אתה נראה כזה, כמו חלילה מסכן כזה? מסכן, אתה נראה כזה, שצריכים לשאול אותך, לשאול. עברת בסדר, היית צריך לראות טוב, נכון, עברת הצרות. מה כולם צריכים לדעת? מה כולם צריכים לדעת את הצרות שלך? למה אתה בא פה מתלונן לפרעה? הבנת, כיוון שהראית את עצמך במצב לא טוב, גם על זה מורידים לך. תראה כמה יש תביעה מהאדם. פעם סיפרתי לכם פה, אני חושב, לפני כמה זמן, היה איזה יהודי אחד בפתח תקווה. אז בתקופת השואה, שחזרו מהשואה, אנשים, אלו מהשואה, הכירו אחד את השני.
היה איזה בן אדם בבית כנסת שמתפלל, שהציבור הכיר אותו, זה מהשואה, שההורים הלכו, לא, אשתו והילדים, נשאר גלמוד. אבל בבית כנסת ראו אותו מחוייך כזה. מה, אתה יודע, משחק עם הילדים, צוחק, לא, לא נראה, מביא לפעמים סוכריות, אחד אמר לשני, שמה, זה לא זה. זה לא זה שאנחנו מכירים אותו. הוא מסכן, הכל הלך לו. ההורים שלו, האחים שלו, אשתו והילדים. מה, זה ייתכן דבר כזה? אחד אמר, אחרי כמה זמן אני חייב לשאול אותו. תגיד לי, אתה אמר לו, זה שם כזה וכזה, היית במקום כזה? אמר לו, כן. אתה, המשפחה שלך, אמר, כן. טוב, מה אתה אומר, יש לי שאלה, הוא שאל אותו. אתה נראה כל כך כזה נחמד, שמח, כאילו לא קרה כלום. כך הוא שאל אותו. אמר לו, אתה צודק? תגיד לי, תבוא איתי לבית ותראה, את הקרית אפשר לשחות מבכי כל לילה. אבל מה אתם אשמים שאני צריך לבכות? מה אתם אשמים שאני צריך להראות לכם שאני מסכן? זו הייתה תביעה על יעקב. מה האנשים אשמים שאתה מראה את עצמך כזה מסכן? אסור לאדם להראות את עצמו יותר מדי, יותר מדי, שהוא בא ליסורים. הקדוש ברוך הוא נתן לך, קבל אותם, הבאת. חוץ מזה יעקב היה צריך לפתוח ברוך השם, הקדוש ברוך הוא יחזיר לו את יוסף. הוא ראה את יוסף, עמות הפעם, הוא אמר. ברוך השם, ראה את יוסף, ראה את הבנים שלו. בשביל זה הורידו לו 33 שנים, בבותיי, כל דבר מחושב בשמיים. אין דבר זה בחינם. עכשיו, בהמשך הפרשה, יעקב אבינו קורא ליוסף. הוא משביע אותו, הוא אמר לו, תשמע, משביע אותו, תקבור אותי בקבורת עיי. אל תקבור אותי זאת בדרך. מה שאני לא קברתי את אמא שלך, הייתה בעיה. למה לא קברתי בדרך? כי זה היה בדרך, היה חורף, היה זה מספר לו סיפורים. יעקב נשבע לו. אחר כך באו הילדים שלו, הוא התחיל לברך את הילדים. אמר, תביא את הילדים. קודם כל הוא נתן לו מתנה. אמר לו, תשמע, אפרים ובנשה, כראובן ושמעון יולין. לוי יוצא מהשבטים, ואתה יוסף גם תצא, במקומך ובמקום לוי, יכנסו עוד שניים. מי הם לו שניים? זה הבנים שלך. אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יולי. זה מה שראה איתך. אחר כך הוא מברך אותו. והברכה, הצורת הברכה, לא מצאה חן בעיני יוסף. למה? אצל יוסף, הבן הבכור מי היה? מנשה. אפרים היה יותר צעיר. מנשה היה יותר אצל אבא שלו במלוכה, מתעסק. אפרים היה יושב לומד, היה הפוך אצל הסבא, היה צעיר. יעקב, כשבירך, ברוב המקרים, כשבאים שניים לברך אצל הסבא, אז האבא, הסבא, את היד ימין, על מי שמים? על הגדול. יד שמאל על הצעיר. פה יוסף הביא את הגדול, זאת אומרת, שם את הגדול לפני אבא שלו, את מנשה, שישים את היד ימין על ראש. אבל יעקב אבינו, כמה שהיה זקן ולא ראה, כתוב שלא ראה, הוא סיכל את ידיו, עשה ככה. הוא ראה, ידע שזה מנשה, שם את יד ימין על אפרים. ידע בצד שמאל, ויוסף לא מצא חן בעיניו. אמר לו, אבא, זה לא הבכור, שים פה. אמר לו, אני יודע, ידעתי בני, ידעתי, גם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל. שלא תחשוב שאני לא יודע, אני יודע. הסיבות שלי אחרות, אבל מעניין מאוד, האחים ביניהם לא אמרו כלום. לא אמרו, זאת אומרת, מנשה לא קינה באחיו הצעיר. אחר כך יעקב בירך, במה יעקב בירך אותם? אמר, ישמחה אלוהים, כאפריים, כמו שאומר רשי במקום. כל מי שמברך את הבנים שלו, יגיד, יהיה רצון שתהיה כמו אפריים, שמחה אלוהים כאפריים. והפסוק הזה שגור בפה כל ההורים, שמברכים את הילד או את הנכדים, מה מברכים? ישמחה אלוהים כאפריים, כמו ש... מה ראה יעקב אבינו לברך, להגיד שהברכה תהיה כמו הנכדים, כמו אפריים? הפוך. למה הוא לא בירך כמו הילדים של יהודה, הילדים שישחר, חמור גרם, לומדים תורה? מה הוא ראה יותר בילדים של יוסף להגיד, ישמחה אלוהים, כי אפרים כמנשק, אבא שמברך, יגיד שמחה. יש כמה דברים. אחד הדברים הגדולים, זה יעקב אבינו ראה, הוא אומר, שמעתי, כשבאו, סיפרו לו, יוסף חי, הוא מלך במצרים, ונולדו לו שני בנים, הוא אומר, אוי ואבוי, במצרים, מי יודע איך הוא נראה? בוא נאמר, הוא קצת עוד, ישמור קצת, מי יודע איך הילדים שלו נראים? תאר לך במצרים, 22 שנה, אני לא ראיתי אותו, לא למדתי איתו, מי יודע מה איתו? בארץ, במדינה כזו, אם אתה במצרים הייתה המקום הכי גרוע בכדור הארץ, מי יודע מה יהיה? הוא בא לשם ורואה לו שבאמת, יוסף באמת, הוא כמו אחד השבטים. והראיה, הוא שלח לו גם את העגלות, חז"ל אומרים, מה זה עגלות? עגלה, הוא שלח אותו, שהיינו עוסקים. כשגם היינו יחד, היינו עוסקים בפרשת עגלה, פרשת סוטה, כל הדברים האלו. עגלה ערופה.
וגם את הבנים הוא רואה, גם מנשה ואפרים, רואה אותם שהם כמו שהוא, כמו ששאר הנכדים. אמר, אתה יוסף, אם הצלחת לחנך את הילדים שלך בארץ נוכריה, לא ליד הסבא וזה, אז זה הברכה. וחי יברך ישראל, כל אבא ואבא, תדע לך את זה. התפקיד שלו, נכון, קשה במקום כזה לחנך, אבל התורה שיוסף הצליח. יש דבר כזה, שזה, זה ברכה לכל אבא. אדם לא צריך להגיד, מה היה, אני לא גר בבני ברק, לא גר בירושלים. נכון, אם היה בבני ברק, אולי יותר קל. אבל גם כל אבא ואבא צריך לדעת, זה התפקיד שלנו, לחנך את הילדים, בכל מקום שנמצאים. יש אחר כך בפרשה, עוד נקודה אחת אני אגיד, יש בפרשה, אומרת התורה לגבי, בברכה של יהודה, כתוב שם, חכלילי עיניים יין, ולבין שיניים מחלה. חכלילי עיניים יין, אומר המדרש, ולבין, על הפסוק הזה, ולבין שיניים מחלה, אומר המדרש, גדול מלבין אדם את שיניים לחברו, יותר ממשקה או חלב ביום סגרין. הוא אומר, אם אדם מחייך לשניים, זאת אומרת, ולבין מגלה שינם, זאת אומרת, זה מראה מחייך לשני, אין לו כלום, מחייך לו, דבר איתו יפה, זה יותר גדול מאדם שנותן כוס חלב ביום שלג. אתה נותן, בן אדם עייף, בא לוקח כוס חלב חם. כמה זה? הוא אומר, לא, הליבון שיניים זה טוב. המדרש אומר, על מי זה נאמר, פסוק הזה? זה נאמר על שלמה המלך. שלמה המלך כותב במשלי, טוב ארוחת ירק ושמחה בה, משור ואבוס וראה בה. זה אומר משלי. חז"ל אומרים, המדרש אומר, על מה הפסוק הזה שלמה המלך אומר את זה? טוב ארוחת ירק וטוב, על מה הוא אומר שלמה המלך? אתם יודעים רבותיי, שלמה המלך היה לו שני תקופות בחיים. תקופה כשהוא היה מלך, ואחר כך בא השמידאי והוציא אותו מהמלוכה. כמו שלמה היה מתגלגל ברחובות, הוא התלבש, השמידאי ישב על הכיסא, והיה לובש את בגדי המלוכה, כאילו הוא המלך, שלמה, ושלמה המלך היה מתעלל ברחובות, והיה צועק, אני קהלת, בן דוד, מלך בישראל. כל אדם מסתובב ברחובות, כמו שיש אנשים לפעמים מסתובבים, אומרים אני משיח, אני זה. היה מלך, אתה כהלת. היה מסתובב, גם לא היה לו מה לאכול. הוא אומר פעם אחת, הוא נכנס לאיזה בית של עשיר אחד, אמר לו, עזוב מלך, לא היית מלך, בוא, שב תאכל, אל תדבר שטויות. שחד לו, הביא לו בשר לאכול, אלא יש תאכל, פחות דבר שטויות. אמר לו, תעזוב, היית מלך, לא היית, שב תאכל. אל תספר סיפורים. וזה היה כואב לו, הוא אומר, כאב לי הדברים האלו, שאני אומר לו, עוד פעם, ככה הוא מזלזל בי. נכנסתי פעם אחת, פגש אותי איזה אני אחד. אמר לי, תבוא לבית, שמע, תבוא אצלי לבית. אין לי מה להכיל אותך. אין לי לא בשר, לא שור, לא כלום. אבל מה אתה, אני חמי מים קצת, עם קצת ירק, נאכל. אל תדאג, היית מלך, אתה תחזור למלוכה שלך. אני מבטיח לך, אתה תחזור, יהיה מלך, אין לך מה לדאוג. מה, אתה יודע, דיבר על הלב שלו, אמר שלמה המלך, טוב, הבנת, האוכל הזה, זאת אומרת, הירק הזה שנתן לי האדם הזה, העני המסכן הזה, היה יותר נוח לי, יותר טוב מהשברים והאבזים שנתן לי העשיר. זה נקרא ולבין שיניים. אדם שמלבים את השיניים לשני, זה יותר גדול ויותר גדול. עוד שתי דקות, רבותיי, לעניין, יש פה פסוק שממש מתאים לימים שלנו. יעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי את שכם, הוא אומר, הוא נתן את שכם ליוסף, הוא אומר לו, שכם, אני לקחתי בחרבי ובקשתי. שכם, הבנים של יעקב, שמעון ולוי, הלכו ועשו מלחמה, הרגו את כל האנשי שכם, והביאו את שכם. יעקב אבינו אומר ליוסף, השכם הוא שלי. אני כבשתי אותו. איך כבשתי אותו? בחרבי ובקשתי. אומר התרגום במקום, מה זה בחרבי ובקשתי? מה, יעקב אבינו יצא למלחמה, לקח חרב? הוא אומר התרגום, בחרבי, זה בתפילה, בצלותי ובאותי. צלותי זה חרב, וקשתי זה באותי בקשות. הוא אומר, אני נלחמתי. איך נלחמת? אני בתפילה שלי, בבקשות שלי. אתם הלכתם, אני ישבתי והתפללתי, וזה ניצוח. מה שאני עשיתי, התפילה, זה יותר מהחרב שלכם. רבותיי, אנחנו עכשיו נמצאים במצב מאוד מאוד קשה. אני לא יודע אם היה פעם בעם ישראל, מקום המדינה, אולי במלחמת קום המדינה ב-48, שהיה מלחמות כאלו כל יום ויום, זה לא נגמר. רבותיי, 80 יום, כל יום אתה שומע בחורים, הרוגים פה, היום הרוגים, ואתמול הרוגים, יום אחד 10, 14, 7, זה דבר לא יתאחר, רבותיי. זה, אני חושב שכולנו צריכים להתעורר, הם שם נלחמים, ואנחנו מה? כאילו לא קרה כלום, זה לא קרה, כל אחד ואחד, רבותיי. יעקב אבינו ידע, לימד אותנו מה עושים כשיש מלחמה. עושים מתפללים יותר, נותנים תפילה יותר, אני יודע, צדקה יותר.
מתקוממים, אהבה ואחווה יותר, רק זה ינצח. רק זה ינצח שהבחור עם השם מנחם, כמה? 150 הרוגים, כמה יתומים יש, אתם יודעים? כל אחד שלוש, זה כבר קראו לו 600 יתומים. כמה אלמנות, כמה הורים שקולים, איזה צער זה? אני אומר, כל אחד ואחד, חלילה, שלא יהיה לתביעה, שאנחנו כולנו באמת צריכים באמת להתעורר, שפלל הקדוש ברוך הוא, שבאמת, שהמלחמה הזו תיגמר, ובאמת יברא בית המדרש וייצר כל דבר. ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.